תחושת חוסר הביטחון ככלל וביהודה ושומרון בפרט גורמת לאזרחים רבים לשקול בחיוב להוציא רישיון לנשק ולשאת אותו במרחב הציבורי. השר לביטחון לאומי תמר בן גביר עודד לא פעם את הציבור להסתובב ברחובות עם נשק אישי, ונראה שקריאותיו נענות. הבוקר אנחנו מדווחים לראשונה בבוקר טוב ישראל על עלייה של 88% במספר הנשים שהוציאו רישיון נשיאת נשק בשנת 2023, כמעט מחצית מהן גרות מעבר לקו הירוק. כתבנו הוד בראל, שמביא את הפרטים לראשונה, שוחח עם כמה מהאנשים שהחליטו לקחת את הביטחון לידיהן. היה לי את זה בראש כבר הרבה זמן, שיום אחד אני יוצא נשק. אני יודעת שבהרבה מקרים זה מאוד קריטי ומשנה את התמונה להיות עם הנשק הזה. עין מבנימין, שהעדיפה לא להזדהות, רכשה נשק לפני 3 שבועות לאחר שקיבלה את האישור המתאים. זה קרה לאחר שנכחה בפיגוע המזעזע בתחנת הדלק באלי, שהרה לפני כחודש וחצי. לצערי הייתי לאחרונה בפיגוע מזעזע. וזהו, דחף את זה קדימה, ויוצאתי את זה מהר מהר, כי הבנתי באמת, ראיתי מקרוב בעיניים כמה זה קריטי הדברים האלו, ובאמת בעזרת השם שלא נצטרך בכלל להשתמש בזה, אבל כן להיות מוכנים לכל דבר. גם תואר אבו לפיה, בת 27 מהיישוב תלמון שבבנימין, עצמאית בתחום העיצוב, וענבל סולימן, הייטקיסטית בת 33 מבית אריה, רכשו נשק בחודשים האחרונים. הקיום של הנשק, כעצם עצמו שהוא נשק, הוא מקנה לי הרבה יותר ביטחון, אני מרגישה הרבה יותר שקטה איתו, וכשאני שוכחת לקחת, אז זה מאוד מורגש החיסרון. זאת אומרת, כל הנסיעה, אני מתפללת שהכל יעבור בשלום, כי אי אפשר לדעת מאיפה זה יגיע. כל פעם שאני יוצאת מהיישוב, אני עם הנשק, אני מאמינה וגם ממש מקפידה לעשות הדרכות וללכת למטווחים, להשתתף בדיונים מקצועיים. ואין לא לבד. מנתונים שהגיעו לידי בוקר טוב ישראל, עולה כי מספר אנשים שקיבלו רישיון לנשק בשבעת החודשים של 2023, מאז קמה הממשלה הנוכחית וכניסתו של השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר לתפקיד, עלה ב-88%, כך על פי נתוני המשרד, ובעקבות בקשת חופש מידע שהגשנו בעזרת עמותת הצלחה. 510 נשים הוציאו רישיון לנשק, לעומת 270 נשים בתקופה המקבילה אשתקד, עלייה של כמעט פי 2. מתוך 510 הנשים, 42% מתוכן הן נשים תושבות יהודה ושומרון, שיעור גבוה הרבה מחלקן באוכלוסייה. תואר מהיישוב תלמון רואה את זה כדבר ברור מאליו. אני מסתכלת את זה בצורה מאוד רציונלית. אני גרה באזור לא איי-איי, אני בת 27, יש לי את האפשרות לעשות רישיון לנשק, אז למה לא? אני באמת חושבת שכל בן אדם, בלי קשר לגבר, אישה, כל בן אדם שיכול לפי תבחין לעשות רישיון נשק, זה הדבר הכי חכם שאפשר.